אחרי שתשמעו את הסיפור הזה לא תאמינו שנטע יצאה בחיים מכפר עזה, ולא תצליחו להבין איך אבא שלה שרד את הקרב הזה מול עשרות מחבלים. זה קרב של החיים שלי. יש לי אבא גיבור ויש לי בן זוג גיבור, שאף אחד מהם לא הפסיק להילחם עליי והיו מוכנים להקריב את החיים שלהם בשבילי. ושמעון פורטל, סגן ניצב שמעון פורטל, קצין המודיעין של המחוז הדרומי במשטרה, ניהל בעבר לא מעט קרבות, אבל דבר כזה לא קרה לו מעולם. שבת בבוקר אני לא מוקפץ, אני יותר מקפיץ את עצמי, כי אני מתחיל לקבל את האירועים שקורים בסדרות, מנסים להתקרב לאזור התחנה, יש שם ירי מאוד כבד, מבינים ששם כבר נלחמים חלק אחר של המשטרה. אני מקבל הודעה מנטושקה שלי שיש מחבלים אצלה בכפר עזה. אחרי שהוא מנהל קרב יריות עם המחבלים, הוא מקבל את ההודעה הזאת מהבת שלו, מנטע. כותבים בקבוצה שהם דופקים על החלונות של הדור הצעיר, היא כותבת לו ושולחת מיקום. פורטל כותב לה לשים על הדלת דברים, נטע עונה לו שאין לה איך, ואז אחרי כמה שניות מגיעה ההודעה הזאת: אבא ירובי, הצילו. פורטל עם אקדח בלבד מבין שרק הוא יכול להציל את הבת שלו, כותב לה בא ועולה על האוטו. אני בטירוף לכיוון הקיבוץ, נוסע מטורף, יורים עליי צרורות שם, פוגעים ברכב, אני ממשיך. ושימו לב לתמונות האלה, המחבלים שפרוסים על כביש 232 יורים ברכב של פורטל ופוגעים, פורטל לא עוצר. מגיע לכיוון השער של לפני כן לתחנת דלק. בתחנת דלק אני פוגש את עוד קצין משטרה שלי, בוריס ברדין, שאותו אני שלחתי, היה מחבל מצד שמאל, הוא מחסל אותו, והמחבל פוגע בבוריס. בוריס, אני מחלץ אותו אחורה. עכשיו מתחילה דרמה לא נתפסת, קרב חייו של פורטל. הוא דוהר לכיוון הדירה של ביתו, כשבדרך הוא מדבר עם ליאור, האמא שלה, הוא מנסה להרגיע אותה. כשאני נוסע על כביש הביטחון, אני רואה שני בקאים שנחתו שם. אני קצין מודיעין, אני מכיר את המודיעין, אני מבין שנחתו שם המחבלים. ואז אני מסתכל, אני רואה שני אנשים, לבושים אזרחית, מעשנים סיגריה במין רוגע כזה. קורא לי תעל, איך שהוא אומר לי תעל, אני עם האקדח כבר הייתי דרוך עם הכל, מבצע ירי, ואז יוצאים 4 אנשים עם קלאצ'ים, מבצעים עליי ירי אוטומט, אני מעביר לרוורס, מצליח שם בנסיעה מטורפת לאחור. פורטל רץ לרכבו תחת אש ומתחיל לנסוע במהירות לאחור. בינתיים נטע וסנטיאגו, החבר הגיבור שלה, שומעים את המחבל בתוך הבית. מחבלים פורצים לדירה שלנו, הם מבינים שאנחנו נמצאים בממד, בהתחלה הם מנסים לפתוח את הדלת, הבן זוג שלי סנטיאגו נלחם איתם ולא נותן להם לפתוח את הדלת. יוצא מחוץ לקיבוץ, יש שם שוטרים, 3 שוטרים שאני מעלה אותם, לוחמים, ואיך שהם יורדים, עוד הפעם אש, אחד מהם נפגע, חוטף כמה כדורים, אני לוקח אותו, מחלץ אותו. בשלב הזה פורטל נכנס לתוך הבית של נטע. בדרך הוא רואה גופות מוטלות על הרצפה, בתים שרופים, תופת, במקום שאמור להיות המקום הכי בטוח של הבת שלו. ואז אני צועק נטע, נטע, נטע. זז מטר מהבית, אני רואה 3 ילדים קטנים מצד ימין לי, מבועטים עם עיניים כאלה, אבל הם כנראה לא שמעו אותי צועק. אני קורא להם, בואו, כנסו אליי לרכב. נוסע לאחור, ואז יוצאים לי עוד 2 מהבית שליד, שהוא גם כן שרוף. אני נוסע אחורה, מרחיק אותם מהירי. פורטל מחלץ אותם מהמחבלים, 3 ילדים קטנים וזוג צעיר. הוא מפנה אותם למקום בטוח וחוזר שוב לדירה של ביתו. בינתיים הוא לא יודע שנטע וסנטיאגו מנהלים קרב עם המחבלים. אני חוטפת כדור ברגל ימין, סנטיאגו גם חוטף כדור ברגל שמאל, דרך הממד, תוך כדי שהוא נאבק איתם, אנחנו ככה מתלבטים מה לעשות, אנחנו מבינים שהם זורקים רימון, אני פותחת את החלון של הממד, כשאני פותחת את החלון של הממד אני רואה קבוצה, שלדעתי זה מה שאבא שלי ראה, של 10 או 15 מחבלים, אני לא יודעת להגיד בדיוק, עומדים, נשענים על הרכב, מעשנים סיגריות, נקראים מצחוק, וסנטיאגו הבן זוג שלי מבין שבעצם נזרק רימון, כל מה שאני מספרת לך קורה בשניות. אז הוא דוחף אותי מהחלון, אני נופלת, אני נכבלת, הוא קופץ, אנחנו מספיקים לעמד, אני חוטפת עוד 5 כדורים ברגליים בעיקר. ואנחנו מנסים להיכנס לאיזשהו בית,
ומהלחץ הוא שובר את הידית ואנחנו לא מצליחים. הוא מוצא בעצם איזשהו מסדרון ממול, איזשהו כוך כזה. אני פתאום מקבל טלפון, אני מנטו שאנחנו יורים עלינו, אנחנו מתחת לבית, יש תופת, יורים עלינו מכל מקום המחבלים, אנחנו מבינים שנטע נמצאת בעצם מתחת לבית, יחד עם סנטיה. כמעט 3 שעות נמשך הקרב הזה, אבא אחד מול עשרות מחבלים וניצחון שהוא לא ישכח לעולם. מרים אותה לתוך הקרקל, ממש זורק אותה כמו איזה שק, היא כולה מדממת, וככה אנחנו יוצאים ומפנים אותה מהקיבוץ. הצוות רפואי פה לא מפסיק לעשות את הכל בשבילי, ואני רואה פה אזרחים שלא מפסיקים להגיע ולתת, וזה מה שמחזק אותנו, וזה מה שנותן לנו את הכוח בתור עם. יש לה בעיקר פציעות בגפיים העליונות והתחתונות, פציעות ירי. ברגע שזה גפיים כבר המזל יותר גדול כנראה. מצבה מוגדר קל עד בינוני, הפציעות שלה משמעותיות, הן רק לא מסכנות חיים. פורטל הציל את הבת שלו ואת בן הזוג שלה, אבל מאז הוא לא נרדם. המחשבות שלו כל הזמן הם על הילדים הקטנים שהוא חילץ, והשאלה שלא מפסיקה לרוץ בראש, האם הם נשארו בחיים? אני לא יודע, אני לא יודע מי אלה הילדים האלה, אני חייב לדעת, לראות שהם בסדר, אין לי מושג.